סוכריה לשבת לפרשת דברים לתשעה באב, אייכה. בשבת שלפני תשעה באב תמיד קוראים את פרשת השבוע של את פרשת הדברים. זאת הפרשה שפותחת את החומש החמישי של התורה, שגם נקרא על שמה דברים. בשבת הזו קוראים גם את ההפטרה לפרשת דברים, שלקוחה מספר ישעיהו, וקוראים לשבת הזו על שם ההפטרה, שנקראת שבת חזון. ההפטרה פותחת במילים, חזון ישעיהו בן אמוץ אשר חזה על יהודה וירושלים. אנחנו מוצאים דבר מעניין שקושר את תשעה באב, את פרשת דברים ואת חזון ישעיהו. מילה אחת, ארבע אותיות, א' י' ח' ה'. בפרשת דברים, משה בנאומת הכוחה שלו לעם ישראל אומר, איכה אשא לבדי תורככם ומסעיכם וריבכם. בהפטרה לפרשת דברים ישעיהו בחזונו אומר, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, מלאת עם משפט צדק ילין בה ואתה מרצחים. ובתשעה באב אנחנו קוראים את מגילת איכה, שפותחת במילים, איכה, ישבה בדד העיר רבתי, עם הייתה כאלמנה. איכה, איך כה, איך הגענו עד כה, איך הגענו למצב הזה, איך זה ככה, איך הגענו לכאן, איך זה יכול להיות? איכה אשא לבדי, כועס משה רבנו. איכה הייתה לזונה, צועק ישעיהו הנביא. איכה ישבה בדד, מקונן ירמיהו הנביא. אייכה, איפה אתה? שואל הקדוש ברוך הוא את האדם הראשון כשהסתתר אחרי חטא עץ הדעת. וגם אנחנו, גם אנחנו שואלים, איכה, איך כה, איפה אתה, היכן אתה הקדוש ברוך הוא? איך הגענו הלום? איך הגענו למצב הזה? איך זה שאנחנו מרגישים כל כך כל כך לבד, לבדי, בדד? האם נעזבנו? האם ננטשנו? ברור שלא. דומה הדבר להורה שלפעמים צריך לזוז ולתת לילד שלו לחוות את התוצאות של המעשים שלו וההתנהגות שלו. הוא לא עוזב, ההורה, הוא לגמרי שם. הוא עושה בעצם את החלק הכי קשה של ההורות. הוא נותן לילד שלו להיות לבד, להתמודד לבד, כדי שימצא את עצמו, ואותו, גם את ההורה, מחדש. לפעמים להניח, לזוז, לנקוט בשב ואל תעשה, הרבה יותר קשה מלעשות, מאשר לדבר, להסביר, לדחוף, לעזור, לנקוט דווקא בקום ועשה. לעצור את הנטייה הטבעית של כל הורה לסייע, בעצם משאירה לילדים שלנו מרווח, שבו הם יכולים לפעול בעצמם, לנסות, לטעות וגם להצליח. רק ככה יוכל ילד שגדל ובגר, וכבר אי אפשר להמשיך להתייחס אליו כמו ילד קטן, להגיע לבד למסקנות, והוא ישתנה בעצמו מתוך תוכו, מרצונו החופשי, שינוי אמיתי, שינוי בר קיימא. לא בגלל שהוא פוחד מעונש או מתוך רצון לרצות, אלא בגלל שהוא מבין בשכלו ומרגיש בליבו, והוא בוחר לבדו לעשות את הדבר הנכון. איכה ישבה בדד, איך היא יושבת לבד? איך אישה נשואה מרגישה בבית שלה לבד? איך היא מרגישה בנישואין שלה בודדה? איכה? איך כה? איכן אתה האיש שלה? איפה הייתה? לאן נעלמת? יש כל מיני תקופות בחיי הנישואין, וכל אחת מאיתנו חווה וחוותה את הישבה בדד הזה על בשרה. זאת עונה כזאת, זה רק עשתה וזה עובר, אבל יש נשים שאין להן סוף עונה. העונה הזו לא נגמרת, ולא רואים את הסוף. איך היא נשואה אלמנה? אישה לא נגועה. כמה אני שומעת על נשים שהבעלים שלהם לא נוגעים בהם? אנשים שהולכות למקווה וחוזרות הביתה לבעל, ישן, אדיש, ובעיקר לא נוגע, לא קמה, לא מחכה. נשים שחוזרות מהמקווה ואף אחד לא מחכה להם. נשים שהבעלים שלהם לא נוגעים בהם. נשים ובעלים שחיים בקווים מקבילים ושוכחים לתדלק את הזוגיות שלהם. מדברים על הכל ולא מדברים על כלום. מדברים בין השורות, אבל לא מדברים על מה שהם באמת צריכים לדבר, על כל מה שאחד מהם או אחת מהן רוצים, רוצות באמת לדבר. מדברים מסביב, אבל לא מדברים בעיקר. ויש נשים שפוחדות לדבר, פוחדות להביא את עצמן בקשר כפי שהן, אבל לפעמים כבר נגמרות המילים, ולא מדברים בכלל. ושתיקה ענקית מסתררת בבית, ואיזה חורבן ענקי זה. בית לא נחרב רק בגלל שנאת חינם ולשון הרע. בית נחרב גם בגלל שלא מדברים בו. בתים מתייבשים ומתפוררים מזה שבני זוג
פשוט לא מדברים אחד עם השני. איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, מילאת עם משפט צדק ילין בה, ואתה מרצחים, מקונן הנביא ישעיהו בהפטרה שנקרא בשבת. איכה, איך כה, איך הגענו עד כה, איך זה ככה, איך הגענו למצב הזה, איך הגענו לכאן, איך זה יכול להיות? איכה ישבה בדד מקונן ירמיהו הנביא, ואנחנו שואלים, איכה, איך כה, איך ככה השם, איך קרה שזה ככה, איך הגענו למצב הזה, איך זה שאנחנו מרגישים כל כך לבד, לבדי, בדד? אייכה, שואל הקדוש ברוך הוא כשהוא מחפש את אדם בגן עדן אחרי עץ הדעת. אייכה, אנחנו קוראים לקדוש ברוך הוא, איפה אתה? למה השארת אותנו ככה לבד, לבדי, בדד? איכה, איך זה יכול להיות שזה קורה, איך? אייכה, זועקת אישה מקירות לבבה לאישה הישנו ולנינו. מרים סבג, מרב סבג, כותבת, איכה ישבה בדד? הכאב הוא לא על הלבד, ולא על יופיה שעבד. החורבן הוא על ישבה בדד, ולא התפלשה, וכבר לא נלחמה, ולא מענה, ולא צעקה. השבר הוא על ישבה, הביאה כיסא נוח, והתחבקה בהשלמה עם הדממה. איך? איך אין מי שיקשיב לה? איך אין מי שירצה לשמוע מה יש לה לומר? איך היא לבד? איך היא בדד? ואיך היא כבר כל כך מיואשת שהיא משלימה עם המצב? ואנחנו? השלמנו עם המצב? נוח לנו על הכיסא הנוח, בלי בית, בלי הבית. הנביא ישעיהו אומר, שמחו את ירושלים וגילו בה כל אוהביה, סיסו איתה, מסוס כל המתאבלים עליה. כתוב בגמרא, מכאן אמרו, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה, ושאינו מתאבל על ירושלים אינו רואה בשמחתה. אומר הנביא זכריה, כה אמר אדוני צבאות, צום הרביעי, וצום החמישי, וצום השביעי, וצום העשירי, יהיו לבית יהודה לססון ולשמחה ולמועדים טובים, והאמת והשלום אהבו. צום הרביעי זה י"ז בתמוז, צום החמישי זה ט' באב, צום השביעי ג' בתשרי, צום העשירי י' בתשרי. כל אלה מבטיח לנו הנביא יהיו לססון ולשמחה ולמועדים טובים, והאמת והשלום אהבו. ועד שתגיע הנחמה השלמה, נמשיך להתפלל ולבקש ולהתחנן, ונקווה שמאוד בקרוב נשמע את הקדוש ברוך הוא עונה לנו כן, ושהשלט בפתח בית המקדש יוחלף תכף אשוב לפתוח. אני רק יכולה להצטרף לתפילות של כולכם, של כל עם ישראל, שזה יהיה תשעה באב האחרון, שנשב על הרצפה ונבכה. שבת שלום, צום קל ומועיל.